סליחה? מה אמרת? מה הוא אמר, איתן? סליחה, מה אמרת? אתה מוכן להסביר לי מה לעזל עובר עליך? באמת, מה עובר עליך? מה עובר עליי? כלום, לא עובר עליי. תודה ששאלת. טוב, זה מדהים. זה מדהים, זה פשוט מטורף. את קראת איזה דוש? אנחנו גאונים. אחד. אני לא משהו, אם כבר שאלת. אתה שם לב איך אתה מדבר לאנשים? אוקיי. בסדר, סליחה. אם יש עכשיו גם כנות, זה לא בסדר. באמת, כנות? טוב, זה היה קצת מוגזם, תרגיע אותו קצת. כן, חוסם, אתה חושב? טוב, תקשיבי טוב, בחור צעיר. שנייה רגע. דוקטור לברי, אני... אני לא יודע מה קרה לי, באמת. אולי הייתי לחוץ מכל הארוחה, אני... בכל זאת, אתם ההורים שלה. סליחה, ריף. יותר חשוב, סליחה, ריקי. דוקטור. טוב, בסדר, גילי, קורא לכולם. לא, זה לא בסדר. זה ממש לא בסדר, אני לא יודע מה קרה לי. קוראים לזה גיל ההתבגרות. תגידו, מה דעתכם שנעשה דליט על השתי דקות האחרונות? למה? כן, אני בעד. דוקטור איתן, אתה חושב שאני יכול לבוא איתך מתישהו לבית חולים? באמת, גילי, אתה מתעניין ברפואה? מתעניין בבני אדם. באחת מהם. בעיקר. טוב, מה זה סיטקום בניקולודיון? יאללה, שחזור לו את מגיל אליה, בשביל מה התכנסנו? טוב, אתה מוכן לתת לזה רגע? אי אפשר כל שנייה להפוך אותו. למה? הוא מחשב, בטח שאפשר. כי זה לא ייגמר טוב. זה הכוונה צוג, זה לא ייגמר טוב. נו, לקצת, תחזיר אותו להיות עצבני רק אליה, נו. טוב. אוי, שיט. מה? שיט. אני העליתי לו את ההומור. תגידו. שמעתם על הסוס הזה שמגיע לבר? מבקש שוקו. אז הברמן אומר לו, עם קש. אז הסוס אומר לו, עם הרבה קש. מה?